שלום לכולם, היום אנחנו משחקים במיינקראפט. כן, או שגיתי. טוב. שלוש לבבות וחצי. כמה זה מוריד? זה הוריד לי כמעט את כל החיים. זה הוריד לי את כל החיים. זה הוריד לי את כל החיים. טוב, מה? איפה אני? אני בא אליך. הנה אתה. מישהו הרג אותך ואני הורג אותו כי הרגתי אותו ונשאר לי שתי גבות. אני